מה זה? אני בגיל 67 אתמול נהייתי, אני יוצא לפנסיה, אני הולך להיות מסגר. יפה. אני פתחתי ברזל, קיצרתי אותו לפי שבלונה, אני שם חזרה בשבלונה. כן. ככה עוד אחד. כבר סימנתי בצהוב, את רואה? אתה עורך? אני שם פה עכשיו. זה סים, עכשיו זה סים, מה זה סים? רגע, תראה לי. סבא ישראל מסגר, עכשיו אני הייתי מסגר. זהו? אז מה זה הצהוב השני? זה ניסיון. טוב.